בוקר טוב. גילה אושרת, יושבת ראש ויצו ישראל. אושרה פרידמן, סגנית יושבת ראש הרשות לקידום מעמד האישה. חברת הכנסת עאידה תומא סלימאן, יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה ושוויון מגדרי. היום ה-25 בנובמבר, אנו מציינות את יום המאבק באלימות נגד נשים. האלימות הזו קורית בכל מקום, במקומות העבודה, במרחב הציבורי, בבתי הספר, באוניברסיטאות ובכל מערכת בבית ובחוץ. זה קורה תוך איומים, הפחדות, אלימות וגם תוך ניצול יחסי מרות. קמפיין מיטו שהתחיל בשנה שעברה גרם לכל גבר לחשוב מחדש על ההתנהגות והיחס שלו כנגד נשים, ולהבין סוף סוף שלכל מעשה אלימות יכול להיות מחיר כבד מאוד. ויצו, ארגון שכבר קרוב ל-100 שנה, עוסק במלאכת קודש ופועל באופן נמרץ ומעורר השראה לקידום שוויון וביטחון עבור נשים. אני רוצה להודות לכן על פעילותכן. אנו בתקופה בה הקול הנשי מתחזק וצועק. לא עוד. אנחנו כאן שותפות. לא יותר מגברים, לא פחות מגברים, שוות. אף אחד לא יאיים על הגוף שלנו או על המחשבות שלנו. כיום ההבנה המחקרית מלמדת שלאלימות נגד נשים פנים רבות, חשופות שיניים ואכזריות, המגיעות מכל פלחי החברה. בין אם זו אלימות פיזית בצורת גבר שמכה את אשתו, בין אם זו אלימות כלכלית שהמלחמה בה צריכה לתפוס חלק רחב יותר בשיח, ובין אם מדובר באלימות נגד נשים גם בכנסת ישראל, בשיח מזלזל לעיני הציבור כנגד חברות הכנסת. מה אזרחי ישראל יכולים ללמוד על יחס לנשים כשנציגי ציבור מתנהגים בצורה כזו? כיצד ערביי ישראל, שכ-40% ממקרי רצח הנשים בשנת 2018 מגיע מהמגזר, וכ-50% מהמקרים בשנת 2016, אמורים להתייחס לנשים כשוות להן? האלימות נגד נשים נמצאת בכל מקום ובכל מגזר, וכל גבר אלים חייב להיות מוקע מן החברה המתוקנת שאנו עושות ועושים מאמץ ליצור. זוהי השליחות הגדולה ביותר שמניעה אותי בתפקידי כשרה לשוויון חברתי והממונה על הרשות לקידום מעמד האישה. מתוך תחושת השליחות הזו, אני מגבשת בשנה האחרונה תוכנית לאומית למיגור תופעות ההטרדות המיניות בחברה הישראלית. ועדת מג'יבוש, ועדה מורחבת, חלק מהאלימות זה גם חוסר יכולת להקשיב לאחר, אני חושבת שכדאי גם להפנים זאת כאן. וכל אחד והאחריות שלו וסמכויותיו במשרד. ועדת מג'יבוש, ועדה מורחבת שתגבש תוכנית לאומית למניעת ההטרדות המיניות, תכלול המלצות אופרטיביות הממוקדות במניעת הטרדות מיניות במקומות העבודה והעלאת המודעות הציבורית. בראשות הוועדה עומדת המנכ"לית של הרשות לקידום מעמד האישה במשרד לשוויון חברתי, אווה מג'יבוש. במחקר שערכה הוועדה עלו נתונים מצמררים שיגרמו לכל הורה בישראל לזוז באי נוחות. לפחות 2 מתוך 3 נשים הוטרדו מינית בעבודה או בצבא. רק 5%. תנו לזה לחלחל, 5% בלבד מהנשים הגישו תלונה רשמית על ההטרדות שחוו. 95% מהמוטרדות לא מתלוננות. 50% לא יודעות בכלל מי הממונה על ההטרדות המיניות במקום עבודתן. הקורבנות לא מתלוננות. הן לא מאמינות שתלונה תסייע להן או תשנה משהו. לנשים המוטרדות או שחוו אלימות אין אמון במערכת. בהמשך לתוצאות המחרידות של מחקר הוועדה, העמדתי לטובת פעילות ועדת מג'יבוש 10 מיליון שקלים מתקציב המשרד לשוויון חברתי. השינוי חייב להגיע גם מהשלטון. חייבים לשים סוף
למלחמות הבלתי נסבלות בין משרד הרווחה לאוצר בנוגע לתקציבים עבור פרויקטים והקצאת משאבים למאבק באלימות נגד נשים. בזמן ששני המשרדים רבים ביניהם, עוד ועוד נשים נופלות קורבן לאלימות. אני קוראת על הבמה הזו גם לשני המשרדים לשים את הנשים בראש סדר העדיפויות. גם היום מציג זאת בישיבת הממשלה. אנו הנשים נמשיך את המלחמה בחקיקה, באכיפה, בפעילות חברתית ובחינוך. כי הכל מתחיל ונגמר בחינוך. עלינו להעלים את תופעת הצפייה מהצד כשמדובר בהטרדות מיניות. זו החובה של כל גבר ואישה, לפעול ולהפסיק את זה. כי המוטרדת יכולה להיות הבת, האחות או האימא של כל אחת וכל אחד מאיתנו. עלינו לחנך כל ילד ונער, לכבד כל אישה וילדה שיפגוש במהלך חייו, ולטפל מהשורש בכל ילד מוכה, על מנת להפסיק את כדור השלג הזה של ילד מוכה שהופך לבעל מכה ולאב מכה. אני באמת רוצה לברך את שר הרווחה בעניין הזה, שהרים את הכפפה והקצה עוד תקציבים לעובדות סוציאליות, על מנת לטפל בכל הנושא של הילדים המוכים. עלינו להביא לכך שהגבר המכה יהיה זה שיעקר מביתו ומעירו ברגע שהוא פוגע באישה. האישה היא לא זו שצריכה לעזוב את הסביבה המוכרת שלה ולהתחבא במקום בו תהיה בטוחה. זה אמור לשמש לה רק כטיפול נמרץ. לסיום, חשוב מאוד לי לחדד כי המאבק באלימות נגד נשים הוא לא אינטרס נשי. זה אינטרס חברתי לאומי שנוגע לכלל החברה, גברים ונשים כאחד. תודה רבה.